היי לכולם, אני מיקה כהן, מכיתת עד 5 בחטיבת בן גוריון, ואני מתמודדת לתפקיד יושבת ראש מועצת התלמידים והנוער העירונית. אני יודעת שרובכם לא יודעים מהי מועצה עירונית, ואת האמת שגם אני. אבל אם לא הייתי נציגה במועצה למעלה משנתיים, גם אני לא הייתי יודעת כמה כוח יש לנוער בעיר, כמה אנחנו יכולים להשפיע על הדברים שחשובים לנו. בתחילת ינואר התקיימו הבחירות לתפקיד יושבת ראש המועצה. אני לא אשקר לכם ואגיד לכם סיסמאות כמו אני מתמודדת רק בשבילכם, אני מתמודדת גם בשבילי, אני נולדתי בעיר הזאת, גדלתי בה וחונכתי בה. יש בעיר הזאת כל כך הרבה דברים נהדרים ואני באמת אוהבת אותה, אבל הגיע הזמן שנשפר, שנוסיף, שנשנה, שנגוון. אני מתמודדת השנה כי אני מאמינה שהגיע הזמן לעשות שינוי, שאני מסוגלת לעשות את השינוי. הגיע הזמן שבפתח תקווה יהיו יותר הטבות לנוער, יותר מקומות ואפשרויות בילוי, יותר טורנירים עירוניים ומגרשי ספורט. הגיע הזמן שהנוער יקבל יותר, מגיע לנו יותר. מהיום, המועצה כבר לא תהיה רק של המועצה. המועצה הופכת להיות של כולנו. שלך ושלך, של כולנו. מהיום הקול שלכם עומד להיאמר ולהישמע. אנחנו חזקים, אנחנו יכולים להיות חזקים. אנחנו צריכים להיות חזקים, אבל נוכל לעשות את זה רק ביחד. עוד מעט, כשתצטרכו להצביע לעתיד הנוער בעיר, אני מבקשת מכם שתזכרו. סוף סוף יש לנו הזדמנות אמיתית להשפיע ולשנות. וכמו שאמרתי, אני לא כאן רק בשבילכם, אני כאן גם בשבילי. אני כאן בשבילנו, כי הגיע הזמן לשנות.